שלום לכם, בחורים צעירים שהחיים בעזרת השם עוד עדיין לפניכם, ואתם לא מוצאים לא ידיים ולא רגליים, לא מוצאים את עצמכם בימים הללו ושואלים מה זה? מה הולך כאן? צריכים לדעת שיש בעל הבית בעולם. יש כאן מישהו שנותן את הטון, יש כאן מישהו שמחליט מה יהיה. אנחנו לא מחליטים כלום, אנחנו לא קובעים כלום. אנחנו חושבים שאנחנו עושים, אנחנו יודעים שאנחנו לא עושים כלום, יש אחד שעושה ועשה ויעשה לכל המעשים כולם. אנחנו צריכים להתחזק באמונה. אתם רגילים להסתובב, ללכת, לבוא, פתאום אתם תקועים, לא יכולים לצאת ולבוא. זה קשה, בחורים צעירים רוצים לטייל. השם יתברך רוצה ללמד אותנו גם מה זה אשר יושבי ביתך. צריכים לדעת גם לשבת וללמוד תורה, שבת ולקיים מצוות. השם עצר את העולם שהוא זמן למחשבה. רגע, חושבים. בחורים צעירים, תראו לכם. הזמן, הוא הולך ורץ. היום אתה בחור צעיר, מחר אתה נהיה מבוגר. היום אתה אדון לגורלך, מחר אתה אדון לגורלם של אשתך ובניך. היום אתה מבין את החיים בצורה X, מחר אתה מבין אותה בצורה אחרת לגמרי, מה שהבנת אותה היום. מתבגרים מבינים דברים, תובנות שלא הבנו אותם בעבר. כדאי ללמוד מניסיונם של אחרים, וכדאי כמובן ללמוד גם מניסיוננו אנו. ותראו מה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם, איך הוא מנהל אותו. יש פה מלא אנשים שחושבים שהם צעירים לנצח, והם עשו מה שבא להם ומה עולה על רוחם, והנה הקדוש ברוך הוא עצר את העולם ומראה לכולם, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אף אחד פה לא מחליט כלום, לא משרד הבריאות ולא משרד האוצר, לא משרד הביטחון ולא משרד כזה ולא משרד אחר. לא איש כזה ולא איש אחר. לא טראמפ ולא אף אחד. טראמפ עכשיו בבעיה, ומצרים בבעיה, וספרד בבעיה, וצרפת בבעיה, ופרס בבעיה, וכל העולם בבעיה. מי? שלח הקדוש ברוך הוא יצור חד תאי, מיקרוסקופי. נגיף. זה לא חיידק, זו טעות. יש הרבה טועים למר חיידק. חיידק הוא אחר. זה בסך הכל וירוס. ההבדל בין חיידק לווירוס, חיידק יש לו חיים בפני עצמו. והווירוס אין לו חיים בפני עצמו. הווירוס הוא כלום, הוא טפיל. אם הוא לא נכנס לתא של מישהו, הוא לא יכול לחיות. הוא מקבל חיים ממך, ואז דרך זה הוא מתרבה. אתם מבינים את זה? טפיל. אנחנו לא נהיינו טפילים, תגידו לי, אנחנו בני הנוער, אני חי בגלל להו, נדבק להו, והו להו, והו להו, והו להו, ונדבקים עד לגוי שם בחוץ לארץ. מה אנחנו נהיה לו טפילים? הטפיל הזה יש לו צורה של כתר, למי שלא יודע, קורונה, כתר בספרדית. במקום להיטפל לכתר של המלך, אנחנו נטפלנו לכתרים שהמציאו בני האדם, כתר של שחקן כדורגל, כתר של שחקני כדורסל, כתר של האום מהאח הגדול, כתר של האום מהאחות כאלנו קטנה, כתר מפה וכתר משם, וכתר של שחקני תיאטרון ושחקני קולנוע, וכתר של זמרים, וכתר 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 וכתר, אבל כתר אחד שכחנו. כתר ייתנו לך, השם אלוקינו מלכים המוני מעלה. בזה אנחנו טעינו. בואו נחזיר את הכתר למקום שלו, והשם יתברך יחזיר לנו את החיים למסלולם. אני רוצה לברך אתכם, שהשם ייתן לכם כוח, אתם חזקים, אתם נפלאים, אתם בחורים טובים, אתם רק צריכים לתת לעצמכם כיוון קטן, לשמוע שיעורי תורה להתחזק, ובעזרת השם יתברך, תצליחו, השם איתכם, גיבורי חיל, שבת שלום וברך, יזכו ונצור.